טוב, אני פחות אדבר על מחקרים, אני צריך להציג את ה-old school, את השיטה הישנה, ולצערי בשנים האחרונות אנחנו די נוטים לשחוט את כל הפרות הקדושות, ביניהם את ה-old school, אז, וכדי שהמחקר יהיה אטרקטיבי, אז רוב המחקרים מתעסקים בגישות הקודמות שדובר עליהן. אז אני לא אתעכב פה גם על מה שנאמר כבר קודם, בסופו של דבר מחלה משולבת של המעי הגס והכבד היא מחלה עגומה עם תוצאות עגומות אם לא מצליחים להגיע ל-R0 למעשה בסוף הניתוח. וכמו שצוין קודם יש לנו כמה אופציות ואני הולך להתמקד באופציה של כריתת הגידול, אחר כך לביצוע של כימותרפיה ואחר כך ביצוע של כבד. אני אפילו מצטרף למה שנאמר קודם, אני בהחלט חושב של כימותרפיה יש מקום מאוד חשוב, אבל אני חושב שלכריתה הראשונית יש מקום חשוב גם כן. כשהתחלתי לחשוב על הנושא הזה, הלכתי ובדקתי, הלכתי לאונקולוגים אצלנו במחלקה, בבית החולים, בית חולים סורוקה, ובדקתי, בדקתי אחורה משהו כמו בסביבות 180-200 חולים שניתחנו בשנה האחרונה, ודיברתי גם עם האונקולוגים כדי לנסות לקבוע, להפריך את הבעיה הראשונית, שתמיד עמדה באוחרי הגישה הזאת. זה הגישה שמנתחים את החולה, מוצאים לו את הגידול של הקולון או של הרקטום, החולה מסתבך, מגיע לכימותרפיה מאוחר יותר, אנחנו מבזבזים זמן יקר כדי להביא את החולה לכימותרפיה, כי זה מה שמצילים אותו, וזה למעשה מה שאני פומפמתי במהלך כל החיים שלי ככירורג. ובדקתי, הלכתי לאונקולוגים, שאלתי אותם כמה זמן לוקח מהרגע שאתם רואים חולה במרפאה, או מהרגע שאני רואה חולה במרפאה ואני שולח אותו אליכם כי הוא חולה מטסטטי, עם גידול שניתן לכרות אותו. ואני חושב שמדובר, זה מה שבדקתי, משהו כמו 4 שבועות, עד שהוא מגיע, הוא גומר את הייעוץ אצלי, הוא מגיע, קובע פגישה אצל האונקולוג, אחרי זה כמובן צריך עוד פגישה נוספת כדי לדסקס איזה סוג טיפול, אחרי זה צריך לסדר לו פורטקאט. מינון לאון, אנחנו מדברים פה על חודש דחייה בין הרגע שחולה מאובחן אצלו גידול, עד הרגע שהטיפול הכימותרפי הראשון נכנס אליו לתוך הבריד. אני חושב היום בגישה, בעיקר בגישה הלפרוסקופית ובגישה המודרנית, אני יודע שזה משהו מאוד אופטימי להגיע אחרי שבוע עם חולה לניתוח, אבל אני חושב שבאוכלוסייה הזו, שאנחנו יודעים באמת שהזמן הוא זמן יקר, אנחנו כן יכולים לנסות להתמקד בחולים האלה ולהביא אותם לניתוח יותר מוקדם. אני בטוח שמנהלי המחלקה יסייעו לנו בלהביא את החולים האלה יותר מוקדם לניתוח, ולמעשה מגיע לחולה למרפאה, אני יכול עם הרבה מאמצים, אבל להביא אותו לניתוח בתוך שבוע. כשבדקתי אחורה את החולים שנותחו אצלנו במחלקה בשנה האחרונה, שמתי לב לעובדה ש-95% מהחולים האלה, ואם אנחנו מדברים רק על ניתוחי מעי, זה עולה ל-98% מהחולים. החולים לא עברו שום סיבוך משמעותי, הגיעו, שוחררו אחרי 5-7 ימים מהמחלקה, והיו מוכנים לטיפול כימותרפי כעבור חודש. וזה החולים שעברתי עליהם, ולמעשה כל החולים שעוברים ניתוחים של המעי הגס, אנחנו נפגשים עם האונקולוג, שבועיים, שלושה אחרי הניתוח, כדי לעבור לפתולוגיה, ככה שיש לי איזושהי אינדיקציה לגבי מתי אפשר להתחיל אצלם טיפול. כמובן שאין כל הנושא של דיסקשן, כל הנושא של מעקב אחרי החולים האלה, כל לדחוף את הפתולוגיה כדי שתהיה יותר מהירה מחודש, כל הדברים האלה מדורשים מאמץ. אבל עם מאמץ רב, אנחנו יכולים לעשות את כל הדברים האלה בתוך החודש הזה שהחולה מתאושש מהניתוח. ולמעשה להביא את החולה לטיפול כימותרפי כמעט באותו זמן, אולי בהבדל של שבוע, שבועיים, שהוא הבדל זניח מאוד. כלומר, אני חושב שזה נכון שיש 2-3-5% של חולים שהסתבכו, אבל 95-98% מהחולים, בטח אם אנחנו נבחר את החולים היותר בריאים, החולים שעם הסיכוי לסיבוך ניתוחי יותר נמוך, עם החולים האלה אנחנו יכולים להגיע לניתוח ולטיפול כימותרפי בתוך 5 שבועות. כלומר, אני חושב שהסיבה הזאת של בוא נדחה את הניתוח בגלל שהחולה הסתבך וכו' וכו', היא סיבה לא נכונה או לא מדויקת. אם אני מנסה להשוות את הקריטה הראשונית של הגידול לקריטה סינכרונית, אז באמת קשה ללמוד עם כל המחקרים, ואני לא אעלה אתכם במחקרים, כבר דובר רבות, בין אם משלבים ומסכמים, סוכמים את הזמן אשפוז, את עיבוד הדם, בין שני הניתוחים. בגישה הזאת אנחנו מדברים פה פרה-פרה. אנחנו קודם מדברים על הניתוח של המעי הגס, להביא את החולה לכימותרפיה, לראות שהוא עובר את הכימותרפיה, ואז נגיע לניתוח של הכבד. ואני חושב שאם אתה, אין מה להשוות בין ניתוח של המעי הגס לבין ניתוח משולב. אז זה נכון שאם מחברים את כל הניתוחים ביחד אולי נגיע ליותר, אבל היום בעידן שלנו, בעידן הלפרוסקופי,
אז זמן הניתוח הוא יותר קצר בניתוח שהוא ניתוח לכריתת מעי גס מאשר ניתוח משולב. עיבוד הדם הוא לדעתי נמוך לאין שיעור בין ניתוח שהוא ניתוח משולב לניתוח לפרוסקופי של מעי גס. כנ"ל גם לגבי סיבוכים, כמות הסיבוכים אני חושב היום של ניתוח לפרוסקופי או ניתוח של מעי גס, גם אם הוא נעשה באופן פתוח, הסיבוכים הם נמוכים ביותר, בטח פחות מההסדרות שמדברות על ניתוחים משולבים שנעות בין 20-60% של סיבוכים אחרי הניתוח. מה שאגב יביא את החולה לטיפול כימותרפי בדילי הרבה יותר גדול. כמובן מחשך האשפוז, אני חושב שאין מקום להשוות בין ניתוח משולב לבין שני ניתוחים, אלא בוא נלך לניתוח הראשוני. ניתוח הראשוני זמן אשפוז בין 5-7 ימים, ומביא שוב את החולה לטיפול משלים גם מהיר יותר. עוד נקודה שהיא חשובה זה הניתוח הראשוני, אנחנו נכנסים, כולנו יודעים שעם כל הטכניקה של CT ו-PET CT ו-MRI ואולטרסאונד, הבדיקות האלה הן לא חד משמעיות, וכולנו נתקלנו בחולה שעבר CT וב-CT היה כתוב, שחור על גבי לבן, החולה אין לו שום פיזום מטסטטי, יש לו גידול ממוקם רק ברייט קולון, ונכנסנו לבטן וראינו אפלה ופלה, איזה גורה קטנה, איזה פיזום מטסטטי של ראו אותו ב-CT, כלומר, עד שאתה לא נמצא בתוכו, אתה לא באמת יודע מי נגד מי. ושאתה נמצא בתוכו, אתה יכול לעשות סקירה כמו שצריך, אתה יכול לעשות אולטרסאונד של הכבד, להגיע לראות אם יש כן גרורות או אין גרורות, דברים האלה יכולים להביא אותנו להחלטה הרבה יותר סקולה וברורה לגבי המשך הטיפול של החולה הזה. נעשה מחקר הזה, עושה מחקר, אחד המחקרים שבדק מה הדברים שמשפיעים על הפרוגנוזיס של החולים האלה, והוא גם מגיע בעצמו למסקנות שלמעשה הפריימרי נודל סטייג', כמה נודולים חיוביים, הם משפיע על, כמובן זה משהו שאנחנו לא יכולים לדעת בלי קריטה של הגידול הראשוני ובלי לקיחה של המזו של המעי. ולמעשה כל המאפיינים האלה שאנחנו מדברים עליהם זה מאפיינים שאנחנו יכולים להגיע אליהם לתשובה ברורה, גם בתשובה הפתולוגית וגם במראה, חד משמעית, הרבה יותר טוב שאנחנו נמצאים שם בתוך הבטן. אז הדבר הזה הוא דבר משמעותי שמאוד יעזור לנו מבחינת ההבחנה שלו. עוד דבר, אני חושב שהיום מרבית, אם אני לוקח מהמחלקה שלנו ומחליל לכל שאר בתי החולים בארץ, כמעט כל הניתוחים שנעשים היום למעי הגס הם נעשים בגישה לפרוסקופית, עם חתכים אחרים לחלוטין מאשר ניתוחים של כריתת הכבד, ואני חושב שאין מקום כל כך לערב שמחה בשמחה. לגבי גם, נאמר כבר לגבי ניתוח מזוהם ונקי, אני חושב שלכל ניתוח צריך להיות את הכבוד שלו ואת הזמן שלו. אין מה לדבר על התחלת טיפול תוך 5 שבועות, אין לי ספק שניתוחים משולבים יביאו את החולה לפחות לדילי של חודשיים, אם לא יותר, במידה והוא לא יסתבך לטיפול כימותרפי. כלומר, אנחנו לוקחים את החולה, נותנים לו ניתוח שהוא ניתוח יפה וניתוח מעניין, אבל אנחנו בסופו של דבר פוגעים ביכולת שלו לקבל כימותרפיה מהירה. כמובן, אם אנחנו נזהה גרורות במהלך הניתוח, דברים שלא יודעים קודם, אולי גרורות שהיו נראות לנו נתיחות, וכרגע שאנחנו רואים אותן בבטן הן קצת יותר בעייתיות, אנחנו נוכל להתייחס לזה, ולא נביא את החולה לניתוח. וכמובן, דבר נוסף, מי מאיתנו מכיר את זה שמגיע התשובה שציטי, וכתוב איזה נודולה בגודל של 0.2 סנטימטר, לא ספציפית, נגע לא ספציפי. ואנחנו לוקחים את החולים האלה, אנחנו מנתחים אותם, ואחרי 3 חודשים לצערי מגלים שזו גרורה. ניקח את החולים האלה לניתוח ראשוני, נוציא את המעי הגס, החולים יגיעו לטיפול כימותרפי מקדים, מוקדם, וכמובן תוך כדי הטיפול נוכל לעקוב ולראות מה קורה במצב הגרורתי שלהם. אם כל הדברים הבלתי ספציפיים האלה נעלמו, הסימן שבאמת זה כלום. ואם לצערי זה הפך לגידול, אז אנחנו יודעים שאין לנו מה לנתח את החולה הזה, כי לצערי אם לא נגיע ל-R0 אז לא נעזור לו. עוד דבר, אנחנו כמובן אחרי הקריטה הראשונית ניתן כימותרפיה במידת הצורך ונעקוב אחרי התגובה של החולה לטיפול. אם החולה מגיב, אם הגרורות האלה נשלטות, אז יש מה להגיע בכלל לניתוח של הכבד, שהוא ניתוח הרבה יותר מורכב ומסכימים איתי כולם, ונמנע מכל החולים האלה שלא מגיבים לטיפול או שהגידול מתקדם או הגידול אגרסיבי, ניתוח מיותר. לפעמים אחרי טיפול של חודשיים שלושה מתגלים גרורות חדשות, לפעמים גידול שהוא היה נראה לנו נתיח הוא כבר לא נתיח, והדבר הזה מאפיין ויכול לעזור לנו מאוד ולהחליט איזה חולים יגיעו לניתוח כבד או לא. בנוסף, כמובן שטיפול כימותרפי לפני ניתוח כבד יכול להקטין את הגדורות, להביא אותם למצב נתיח יותר ויותר פשוט. עוד שתי דוגמאות לגבי מחקרים שדיברו על ניתוחים סימולטניים. זה מחקר אחד שבדק בערך סדר גודל של 80 חולים,
והראה ש-31% מהחולים, תוך כדי הטיפול הכימותרפי, פיתחו גרורות נוספות. כלומר, אנחנו לוקחים 30% מהחולים האלה ועושים להם לכאורה, גם לא לכאורה, ניתוח מיותר לחלוטין. וכמובן, הדיזיז הפתיק, דיזיז פרי סרווייבל, הוא הרבה יותר גבוה בחולים הסימולטניים האלה, מאחר וכשהם מגיעים, כשהם כבר אחרי ניתוח, אנחנו קשה לנו מאוד לשלוט על החולה. כמובן, שאם ניתן לחולה טיפול כימותרפי, ואחרי 3 חודשים הגרורות הן בשליטה, או הם לא נוצרו חדשים או לא גדלו, אז אנחנו כמובן יכולים להיות יותר בטוחים לגבי האופציה שהניתוח שלנו באמת יעזור לחולה. מחקר נוסף שדיבר קצת על כמות יותר גדולה של חולים, שוב, אתם יכולים לראות שהגישה שאני מציג אותה קצת נזנחת לאחרונה, כי רוב החולים עברו ניתוחים סימולטניים, ושוב רואים יצירה של 40% מטסטזות חדשות לאחר ניתוח משולב, דבר שיכול להימנע אולי אם היינו מעכבים את הניתוח הזה ורואים את הטיפול ואת התגובה לכימותרפיה. ביותר מ-50% מהמקרים האלה של הניתוחים שנקטו בתבוסה כריתה של המעיקון ואחר כך טיפול כימותרפי, המעקב של הטיפול הכימותרפי והסיטי החוזר אחרי 3 חודשים שינה את ההחלטה על האופציה הניתוחית של הכבד. כלומר, הדבר הזה השפיע בצורה משמעותית על איך אנחנו עכשיו באים לחולה ואיך אנחנו נכרות את הכבד שלו. אנקדוט, משהו קטן, רק אני מבחינת כל המחקרים האלה, אז זה נכון שאני מצטרף שאי אפשר לקחת את כל החולים ולעשות להם רנדומיזציה, אבל יש בעיה בכל המחקרים האלה, המחקרים האלה הם גם הם רטרוספקטיביים, אי אפשר לדעת כל כך האם מדובר בקריטה ממש איזה חלק מהכבד קרטו, אולי זה איזה מטסטזה קטנה שביצעו איזה wedge resection, מאוד קשה לנו לדעת. אני חושב שמחקר רנדומלי באוכלוסייה הנכונה, כמובן לא בכל החולים, אבל באוכלוסייה הנכונה יוכל לעזור לנו. הסיכום הוא בעצם, אין סיכום, כי כל מקרה הוא מקרה לגופו. אני חושב שהיום אנחנו צריכים לקחת כל חולה כזה שמגיע לנו עם גידול מטסטטי וראשוני של המעי הגס, ולדון עליו בנפרד. בשביל זה יש לנו קונסיליום עם האונקולוגים, בשביל זה צריך להגיע להחלטה איזה גישה טובה, ואני חושב ששמעתם פה את כל הגישות, אנחנו החוכמה, וזה באמת לקחת את החולים ולהעריך אותם בעידן העכשווי, מה עדיף להם, והתבסס על כל הדברים שנאמרו כאן. תודה רבה.